בוקר טוב ושבוע טוב. היום יום ראשון, ז' בשבט, התשע"ט, 13 בינואר 2019. אני מתכבד לפתוח את הישיבה השבועית של הממשלה בירושלים, בירת ישראל. הממשלה תשמע היום סקירה ביטחונית מראש המטה הכללי של צה"ל, רב אלוף גדי איזנקוט, וכן תיפרד ממנו עם סיום תפקידו. אנו מקדמים בברכה את חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון עם הצטרפותה לממשלה כשרת הבינוי והשיכון, ואת השר יואב גלנט עם שובו לשולחן הממשלה כשר העלייה והקליטה. בהצלחה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. אדוני, בבקשה. אני מברך את יואב על ישיבתו סביב השולחן הזה ואת ההצטרפות שלך, יפעת. ברוכה הבאה לתפקיד חשוב. מכבדים אותך. אנחנו נפרדים היום בממשלה מהרמטכ"ל רב אלוף גדי איזנקוט. גדי, אתה מסיים מחרתיים 40 שנים של שירות מסור לצה"ל ו4 שנים כרמטכ"ל. בזמן הזה פעלנו יחד נגד איומים מגוונים כדי לבצר את ביטחון ישראל. להשגת יעדים אלה צה"ל פעל תחת פיקודך בשיתוף פעולה יוצא מן הכלל עם כל זרועות הביטחון, שב"כ, מוסד, משטרה וגופים נוספים. פעלנו בהצלחה מרשימה לבלום את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה, ובמסגרת זאת צה"ל תקף מאות פעמים מטרות של איראן וחיזבאללה. פעלנו יחד נגד ייצור נשק מדויק בלבנון. פעלנו לפרק את נשק המנהרות של חיזבאללה בלבנון במבצע מגן צפוני. פעלנו נגד מנהרות החמאס בגבול עזה. סיכלנו מאות פעולות של טרור יחידים ביהודה ושומרון, וביצענו עוד פעולות רבות, פעולות רבות מאוד, גלויות וסמויות מן העין. לצה"ל תחת פיקודך הישגים גדולים. יש לנו עוד עבודה רבה לעשות, ואנו נעשה אותה. רק ב-36 השעות האחרונות חיל האוויר תקף מחסנים של איראן עם נשק איראני בשדה התעופה הבינלאומי בדמשק. צבר התקיפות האחרונות מוכיח שאנו נחושים יותר מתמיד לפעול נגד איראן בסוריה בדיוק כפי שהבטחנו. בלילה חיל האוויר תקף גם בגזרה הדרומית נגד מטרות חמאס בעזה. והבוקר הודענו על חשיפת מנהרה נוספת, מנהרה מרכזית ואולי החשובה שבהן, שחצתה את הגבול לשטחנו. בכך אנחנו מתקרבים להשלמת היעד אותו הגדרנו ביציאה למבצע מגן צפוני, שלילת נשק המנהרות של חיזבאללה. גדי, זהו סיום ראוי לתקופת כהונתך כרמטכ"ל ה-21. בשם העם ובשם המדינה, אני רוצה להודות לך על שירותך המסור לעם ולמדינה. יהיה לי מה להוסיף על כך יותר בטקס הפרידה, אבל בשלב הזה אני מסתפק באמירת שתי מילים. תודה, גדי. תודה רבה.